נסתכל על המקרה המעניין הבא. למקרה הבא יש גם שם, מטוטלת בליסטית. מסה M1 עם מהירות V0, מסה M2 מחוברת לחוט שהאורך שלו L ונמצאת במנוחה. היא לא נמצאת במנוחה לאורך זמן, היות והמסה M1 רצה לכיוונה עם אותה מהירות V0, מתנגשת בהתנגשות פלסטית, כך ש-M1 ו-M2 הופכים להיות גוף אחד, וביחד הם מטפסים כלפי מעלה. ואז תהיה לנו תנועה של מטוטלת. נרצה לדעת מהי הזווית שהמסה המשותפת M1 ועוד M2 יעלו ביחד כתלות במהירות ההתחלתית V0. ברור שככל ש-V0 גדול יותר, כך הזווית תהיה זווית גדולה יותר. נשים לב. בהתחלה יש לנו מסה M שמגיעה, M1 שמגיעה במהירות V0, ומתנגשת התנגשות פלסטית. בהתנגשות הפלסטית האנרגיה לא נשמרת, אבל התנה נשמר, ולכן אנחנו נעשה חוק שימור תנה בין רגע לפני ההתנגשות לרגע לאחר ההתנגשות. מיד אחרי ההתנגשות אנחנו נוכל לעשות חוק שימור אנרגיה עבור המסה המשותפת עם המהירות של מיד אחרי ההתנגשות עד לשיא הגובה. ויהיה מעניין לשים לב, כאשר המסה המשותפת תעלה, האנרגיה נשמרת, אבל שם אתנה לא ישמר. אז נתחיל מחוק שימור אתנה. חוק שימור אתנה, המערכת שלנו זה המסות M1 ו-M2, ואנחנו נשווה באתנה מיד לפני ההתנגשות למיד לאחר ההתנגשות. כמובן אנחנו מבצעים את חוק שימור אתנה עבור הציר האופקי, ציר ה-X. היות ובציר Y יש לנו כאן כוח MG שהוא כוח חיצוני, ונקודה נוספת, המהירות V0 זה המהירות של המסה M1 מיד לפני ההתנגשות והיא מהירות אופקית. אז מיד לפני ההתנגשות יש לנו M1 כפול V0 ועוד M2 כפול 0, היות והמסה M2 נמצאת במנוחה. מיד לאחר ההתנגשות יש לנו M1 ועוד M2, היות וההתנגשות היא התנגשות פלסטית, הם הופכים להיות גוף אחד, כפול מהירות משותפת U. אנחנו משווים, היות והתנה בציר ה-X נשמר, ואנחנו מקבלים ש-U, כלומר המהירות המשותפת של M1 ועוד M2 מיד לאחר ההתנגשות, היא M1 V0 לחלק ל-M1 ועוד M2. כאשר אנחנו יודעים את המהירות המשותפת של M1 ועוד M2 מיד לאחר ההתנגשות, נוכל למצוא מהי הזווית תטא המקסימלית שהמסה המשותפת מטפסת. נצייר את הנקודה שאליה המסה המשותפת מגיעה. כאן יש לנו M1 ועוד M2. וכאן יש לנו גם M1 ועוד M2. זו הזווית תטא שהמערכת המשותפת טיפסה אליה. זה רגע אחרי ההתנגשות, מיד אחרי ההתנגשות. וזה שיא הגובה. מיד לאחר ההתנגשות, כל האנרגיה שיש לה מסה המשותפת M1 ועוד M2 היא אנרגיה קינטית. זאת בהנחה שאנחנו מגדירים את הנקודה הנמוכה ביותר כגובה H שווה ל-0. כאשר המסה המשותפת מגיעה לשיא הגובה, כל האנרגיה היא אנרגיה פוטנציאלית של גובה, היות ובשיא הגובה אין לה מסה מהירות. את הגובה הזה אנחנו מסמנים באות H. כמו שעשינו בעבר, אנחנו מקפקבים, מסתכלים על המשולש הזה כך שהאורך של המקטע הזה הוא פשוט L קוסינוס של תטא, ולכן האורך של המקטע הקצר הזה שהוא בעצם H הוא L, האורך של כל החוט פחות L קוסינוס תטא. כלומר, H שווה ל-L פחות L קוסינוס תטא, או H שווה ל-L כפול 1 פחות קוסינוס תטא.
זה הקשר בין זווית תטא לבין הגובה שאליו הגוף מגיע. אז נעשה חוק שימור האנרגיה. בין מיד לאחר ההתנגשות, זו הנקודה שלגביה אנחנו יודעים את כל האנרגיה המכנית, שהיא במקרה רק אנרגיה קינטית, לבין C הגובה. כלומר, כאשר המערכת המשותפת נמצאת בזווית תטא, שאותה אנחנו רוצים למצוא. מיד לאחר ההתנגשות יש לנו חצי M1 ועוד M2 כפול אותו U בריבוע, המהירות המשותפת שמצאנו, ובסי הגובה יש לנו MG כפול A, ג'יות, ובסי הגובה אין לה מסה שלנו מהירות. אנחנו יכולים להשוות, אגב, M כאן זה M1 ועוד M2, זו המסה המשותפת שמטפסת. אנחנו יכולים להשוות, היות ובמהלך העלייה של המסה המשותפת, פועלים עליה אך ורק שתי כוחות, כוח MG שהוא כוח משמר, אנחנו יודעים את האנרגיה הפוטנציאלית, כוח T שהוא בעצם מאונח לכיוון ההתקדמות ולא מבצע עבודה, כך שהאנרגיה המכנית נשמרת. נצמצם M1 ועוד M2, נציב במקום H L פחות 1 קוסינוס תטא, וקיבלנו G כפול L 1 פחות קוסינוס של תטא, שווה לחצי U בריבוע. נציב במקום U את הביטוי שקיבלנו, אז G כפול L כפול 1 פחות קוסינוס תטא שווה לחצי כפול U בריבוע, שזה M1 בריבוע V0 בריבוע לחלק ל-M1 ועוד M2 כל זה בריבוע. אנחנו יכולים לחלק ב-G כפול L את שני החלקים. ואז קיבלנו 1 פחות קוסינוס תטא שווה ל-1 לחלק לשתי GL, M1 בריבוע, V0 בריבוע, לחלק ל-M1 ועוד M2 בריבוע. כך שקוסינוס תטא, כלומר הזווית שאליה הגוף המשותף שלנו מגיע, היא 1 פחות 1 לחלק לשתי GL, M1 בריבוע, V0 בריבוע, לחלק ל-M1 ועוד M2 בריבוע. אם יהיו לנו את הערכים של M1 ו-M2 ו-V0, נוכל להציב אותם בביטוי ולקבל את תטא. אבל בואו נבחן רגע את הביטוי שקיבלנו. אם V0 שווה ל-0, אנחנו מקבלים קוסינוס תטא שווה ל-1 פחות 0. מה המשמעות של V0 שווה 0? אין לנו כאן שום התנגשות. 1 פחות 0 זה בעצם 1, אז מתי קוסינוס תטא שווה ל-1? כאשר תטא שווה ל-0. כלומר, המערכת המשותפת שלנו לא תטפס בכלל. ככל ש-V0 יהיה גדול יותר, אנחנו נקבל 1 פחות מספר גדול יותר, כלומר אנחנו נקבל מספר קטן יותר, וזה אומר שהזווית שלנו תהיה זווית גדולה יותר. כלומר, ככל ש-V0 גדול יותר, הזווית של המערכת המשותפת תהיה זווית גדולה יותר. וחשוב לשים לב לדבר נוסף. המערכת שלנו היא בעצם מערכת מוגבלת. כלומר, המהירות ההתחלתית שאנחנו מספקים למסה M1, אם אנחנו מעוניינים שיהיה לנו כאן תנועה של מטוטלת, זה לא יכול להגיע למצב שבו המסה המשותפת עוברת את הזווית של פאי חלקי 2. אם המסה המשותפת עוברת את הזווית של פאי חלקי 2 ומגיעה לזווית שגדולה מפאי חלקי 2, כל ההנחה שלנו כאן היא הנחה לא נכונה. היות ובכל נקודה ונקודה שהמסה תגיע אליה, היא צריכה להגיע עם מהירות. ולכן אנחנו לא נוכל לומר שבשיא הגובה, כל האנרגיה היא רק אנרגיה של גובה. ולכן הפתרון שלנו הוא בעצם פתרון שמוגבל לזה שהזווית תטא, הזווית המשותפת שכל המערכת מטפסת, היא זווית שקטנה מפאי חלקי 2.
אם אנחנו נעניק מהירות גבוהה במיוחד, אנחנו יכולים להגיע למצב שבו לא יהיה לנו אף פעם תטא, כלומר המסה המשותפת תבצע סיבובים מלאים, במהירות קצת יותר נמוכה אנחנו לא נקבל תנועה מחזורית בכלל, כלומר זה יתאפס לזווית שגדולה מפאי חלקי 2 ופשוט ייפול, כלומר לא יבצע תנועה שהיא תנועה מחזורית, ואם המהירות ההתחלתית היא מהירות כזו שתביא את המסה המשותפת עד לגובה של פאי חלקי 2, יהיה לנו בעצם תנועה שהיא תנועה מחזורית. מה יקרה אם המהירות היא נמוכה במיוחד, או כאשר המסה M2 קטנה במיוחד? במצב כזה אנחנו נקבל תנועה מחזורית, אבל תנועה מחזורית בזוויות קטנות. זוויות קטנות, תנועה הרמונית. במצב כזה אנחנו נוכל ממש לתאר את תטא כפונקציה של T עבור המערכת הזו. היות ואנחנו יודעים את תנאי ההתחלה, אנחנו יודעים שהזווית ההתחלתית היא בעצם זווית 0, אנחנו יודעים את המהירות מיד לאחר ההתנגשות, כך שאם V0 הוא קטן מאוד, או M1 קטן מאוד, הזווית תטא תהיה זווית קטנה, ואז אנחנו ממש נוכל לתת תיאור מלא, שהוא בקירוף טוב, תיאור מדויק של תנועה הרמונית.